פלי בסופו של דבר מקרסמת בה ובמפלגה. הסקרים לפני הבחירות עמדו על 25 מנדטים, ובגלל דרך הניהול שלה 10 מנדטים ברחו. אלה מנדטים שלבוז'י יש את היכולת להחזיר אותם למפלגה. טוב, בואו ננסה רגע לנתח מה הולך לקרות ביום שאחרי. נכונה לירון התפיסה הבסיסית שלפי הניצחון של הרצוג והעבודה בממשלה, הניצחון של שלי וממשיכים באופוזיציה? תראה, אני חושב שזה נכונה, הסיפה של המשפט שלך הוא בהחלט נכון, אני לא רואה שום, אם שלי תנצח, אני לא רואה שום סיבה שהעניינים כרגע השתנו ושמפלגת העבודה תיכנס בצורה כלשהי לממשלה, אלא אם כן תהיה פריצת דרך מדינית שבעקבותיה נפתלי בנט ואולי אפילו חלקים מהליכוד יהיו מחוץ לממשלה, אבל אם הרצוג ינצח, אז גם כן, הממשלה כרגע מאוד מאוד יציבה, וזה לא שמישהו רוצה, לא שנתניהו כרגע רוצה להפוך את הממשלה ולעשות איזה פריש משעפל. ללא ספק, ברגע שאם וכאשר בוז'י ינצח, לא ספק זה פותח בפני נתניהו, יש לנתניהו קלפים, הקלפים כאילו מחולקו מחדש, והאפשרות שמפלגת העבודה תהיה בקואליציה, במקרה ויהיה לו משבר קואליציוני, זאת אפשרות מצוינת מבחינת. השאלה לראות מה קורה במפלגת העבודה אם בוז'י מנצח, כי בוא נלך עם העניין הזה שני צעדים קדימה, ונניח שהוא מנצח, ונניח שהוא מסיבות כאלה ואחרות, תהליך השלום, לא משנה מה, נכנס לממשלה. שלי הרי לא תיכנס איתו, נכון? היא לא תקבל לדין התנועה ותגיד, אוקיי, קח את התיק הבכיר, תן לי גם איזשהו תיק. אז מה, המפלגה תתפצל אז? לא, אתה יודע, חימוביץ' גם יכלה להיכנס בתקופת אהוד ברק, הציעה לה להיות שרת התמ"ת, והיא אמרה, לא תודה, לא רוצה, לא מתאים לי, ונשארה בחוץ. תראה, חימוביץ' היא שחקנית, מייחסים לה כמובן את העניין שיש לה שלטון יחיד וכולי, אבל בסופו של דבר שיחימוביץ' יודעת לשחק גם בלהקה. מה שליאור אמר, הטענות שהוא שמיע כלפי יחימוביץ' הן טענות שנשמעות הרבה מאוד, אבל העובדה היא שבבחירות הקודמות תמך בשלי מבין חברי הכנסת רק חבר כנסת אחד, אבישי ברוורמן, כיום 9 חברי כנסת עומדים מאחוריה. אז נכון שיש להם גם את האינטרסים שלהם, הם לא רוצים להיות בקואליציה בגלל שרובם חדשים, ובקואליציה מאוד קשה להתבלט, לעומת זה באופוזיציה הרבה יותר קל. אבל בכל זאת, אלו חוקי המשחק, וחשוב להגיד, גם יחימוביץ' וגם הרצוג שמרו בסופו של דבר, הם שמרו על חוקי משחק שיאפשרו להם גם בשבוע הבא לשבת אחד ליד השני בישיבת סיעת מפלגת העבודה, ולנהל את העניינים במשותף. כן, ליאור, אומר לירון שיותר קל לבנות כאלטרנטיבה באופוזיציה. השאלה, בהקשר של שלין, ישיבה כל כך ארוכה באופוזיציה, לא מקבעת את התדמית שלה כאופוזיציונרית, אולי הכי טובה שיש, אבל אחת שלא ברור בכלל אם יש לה יכולות גם לבצע משהו אחרי זה. טוב, אתה ניווטת לתשובה שאני מאמין שהיא הנכונה. דווקא שלי, בתפיסה שלי, בהפוך על הפוך, תרצה להיכנס לקואליציה. באיזשהו שלב לציבור נמאס מאנשים שרק מדברים נגד ושתוקפים ושמנסים להיות אלטרנטיבה מהאופוזיציה. אנשים גם רוצים לראות קונסטרוקטיביות ולראות שאתה מוביל מעשים ושאתה מבצע אותם ושיש לך את היכולת לשלוט. ואם שלי חושבת להתמודד לרשות ממשלה, היא גם צריכה להחזיק תפקיד של שר, והיא צריכה להראות עשייה ותוצאות ובנייה של דברים. ואני חושב שיהיה לה נכון אם תיווצר סיטואציה שבנט אמור לצאת מהקואליציה, אני חושב שהיא צריכה לקפוץ על ההזדמנות, להיכנס, לקחת תיק בכיר ולהראות שהיא יכולה גם אחרת, שהיא יכולה גם לעבוד בקבוצה, להוביל דברים ולהראות תוצאות באידיאולוגיה שלה. אנחנו נראה, ליאור, יש לך ניסיון ארוך במפלגת העבודה, אנחנו נראה עוד פעם 100% הצבעה ויותר אצל הדרוזים, הבדואים ואחרים? אני חושב קודם כל יש הרבה פחות מתפקדים מאי פעם. יש בסך הכל 55,000 מתפקדים, בעבר היו פי 3. אז כבר מצמצם את הבעיות. הדבר האחר שאצל האוכלוסייה שציינת, יש גם כן פחות מ-50% ממה שהיו פקודים בעבר. ויש גם פחות קלפיות, כך שיותר קל לפקח. התחקירים האיכותיים שעשית בעבר לדעתי לא התקיימו בפעם הזאת. תראה, אני רוצה להגיד בעניין הזה משהו. אני רוצה להגיד בעניין הזה משהו שבהחלט לזכותה של יחימוביץ' שיאמר שהיא עשה גם בבחירות שהיו הם על קדת הרשימה לכנסת וגם בבחירות האלה הם עושים אנשיה. עושים מהלכים שונים כדי שיעממו את כוחם של קבלני הקולות
ולמעשה אנשים לא יודעים בחדרה, לא ידעו כמה בחרו בחדרה, מכיוון שכל הקולות ייספרו ביחד. וזה דבר שאפשר להגיד מכחותה בנוגע לאיום הכוח של קבלני הקולות בישראל. אבל אני חייב להגיד דבר אחד על העובדה שצמצמו את המפקד, שזה פעם ראשונה בתולדות מפלגת העבודה, שזו מפלגה חפצה חיים ואגב גם חפצה כסף, שמונעים מאנשים שרוצים לשלם ולהצביע, להתפקד, שזה יקרה. זה דבר שמעולם לא קרה. אני שמע על ההחלטה הזאת שלי. תראה, ליאור, אני רוצה להגיד לך משהו. יחימוביץ', לדעתי, יום או יומיים אחרי הבחירות, בעמוד הפייסבוק שלה, ואני חושב שגם באתר שלה, היא התחילה והמשיכה לקרוא לאנשים להתפקד למפלגת העבודה. החוקה אמרה שבתוך 14 חודשים יהיו בחירות, ולכן אני חושב שהטענה הזאת של אנשי הרצוג היא קצת בכיינות. פתאום שינו ופה ושם, ידעתם שזה מה שהולך להיות. בדרך כלל מתמודדים רוצים שיהיו בחירות כמה שיותר מוקדם, ויחימוביץ' היא עשתה איזה, מתי זה פחות או יותר באמצע, והיא עשתה את מה שמצופה מנה. אם היית רוצה לדחות את זה, אז היו באים בתלונות אחרות. ואני חושב שזאת הטענה הזאת, היא סתם בריינות. טוב, לירון, נכנסת לתפקיד שנתתי לך יותר מדי חזק, אבל להסתפק בזה, נדבר ודאי הרבה על זה אחרי הבחירות. ליאור רוטברט, לירון מירוס, תודה רבה לכם. תודה, יום טוב. ביי, להתראות.